שמשון הגיבור, כתבה ריקי זקן. שמשון היה גיבור מכולם. קיבל הוא כוח מיוחד שאין לכל אחד, מתת אל מהיום שנולד. אל אמו מלאך ניגש, באוזנה לחש. כי גבורת שמשון תמונה בשערותיו, ואת כולם יביס הוא בשריריו. את הסוד עליו לשמור, את שיער ראשו אסור לו לגזור. שמשון בפלישתים נלחם, שוק על ירך, ניצח את כולם. מאז יצא מתוק, אין חזק כשמשון. באו רבים, ניסו לגלות, מניין לשמשון, הכוח הגדול. והלכו חילאומת שבאו, מאומה לא יודעים, מאיכן הכוח, מניין שריריו הגדולים. שמשון שמר סודו בין הערים. הפלישתים רקמו תחבולה, שלחו אל שמשון את דלילה, שתתקרב אליו, שתהיה לו לחברה. זממו הפלישתים שיואב שמשון את דלילה, ואת סודו יגלה רק לה. ודלילה הציקה לשמשון, שאלה ושאלה שאלות המון. מניין הכוח? מדוע וכיצד? יש לך כוח שאין לאף אחד. דלילה הציקה לשמשון, הפריע לו לישון. עד אשר שמשון התעייף, שם ראשו על קר, ולדלילה סיפר על סוד שהוא שומר. שמשון לדלילה את סודו גילה, ועצם עיניו אל תוך הלילה. שמשון שקע בשינה עמוקה. ובזמן ששכב, קצצה דלילה את שערותיו. שמשון התעורר אדם אחר, שמשון לא גיבור מכולם יותר. תפסו אותו פלישתים, קשרו ידיו באזיקים, הובילו את שמשון אל בית האסורים. בדרך זעק שמשון אל אלוקים, תמות נפשי עם פלישתים. ואלוקים העניק לשמשון כוח מיוחד, רק לעוד רגע אחד. כוח מרעיד אדמה, כוח מזיז הרים, למות עם פלישתים. נוח והמבול, כתבה ריקי זקן. איש צדיק תמים
היה בדורותיו, נוח. ולנוח שלושה בנים לתפארת, שם חם ויפת. נוח מצא חן בעיני האל. באותם הימים זה קרה, על הארץ השתלט היצר הרע. מחשבות רעות מלאו בבני האדם, דבר אשר העציב את אלוקים. בישר אלוקים לנוח כי יבוא מבול מים על הארץ, וכל אשר בה יגווה. ציווה אלוקים את נוח, עשה לך תיבת עצי גופר גדולה וחזקה, ומכל החי שניים אבי איתך, זכר ונקבה, למען יחיו עמך בתיבה. עוף ורמס ובהמה ומזון לכולם. נוח פועל, בונה תיבה כמצוות האל, ולתיבה נכנסים שניים שניים מכל בעלי החיים. ולתיבה נכנס נוח ובני משפחתו נכנסו, וארובות השמיים נפתחו. 40 יום היה מבול, המים על הארץ רבו. כיסו המים את פסגות הערים, מחוץ לתיבה המים סוערים, והתיבה שטה על פני המים. וכל אשר מחוץ לתיבה חרב וגבה. מקץ 40 ימים נוח חלון פתח, ואת העורב שלח, שיבדוק האם יבשה האדמה, והעורב יצא ושב מהר על עקבותיו אל התיבה. הזמן שכח, ושוב נוח חלון פתח, ואת היונה שלח. לא מצאה יונה מנוח הקטנה, מיירה ושבה אל התיבה. כעבור 7 ימים נוח חלון פתח בשנית, את היונה שלח. היונה שבה אל התיבה ועלי זית במקורה. ידע נוח כי כלו המים הגדולים מעל הארץ לעולמים. נוח את התיבה פתח וכולם יצאו, ותפילת שלום בפיהם נשאו. הבטיח האל, לא יהיה עוד מבול כזה, לא יהיה עוד, ושלח על הארץ עוד. עוד קשת בענן, גדולה וזוהרת, מחייכת לכולם, עוד לעולם, לעולם. יוסף ואחיו, כתבה ריקי זקן. שני מסר בנים נולדו ליעקב אבינו. בני לאה, בכור יעקב ראובן, אחריו נולדו שמעון, לוי, יהודה יששכר וזבולון.
בני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. בני בלהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. בני רחל, יוסף ובנימין. יעקב אהב את יוסף יותר מכל בניו ועשה לו כתונת פסים. ראו האחים את יוסף בכתונת הפסים, ראו שיעקב אוהב את יוסף יותר מיתר האחים. ליבם התמלא שנאה ולא יכלו לדברו לשלום. לילה אחד חלם יוסף חלום, רץ, סיפר לאחיו. ובחלומו אלומות בשדה, וקמה אלומתו של יוסף וניצבה לה אלומות אחיו משתחוות לה. שמעו האחים את חלום יוסף, בערה שנאתם עוד יותר על יוסף ועל חלומו. חשו אחיו כי יוסף רוצה למשול מעליהם. לילה אחר יוסף נרדם, יוסף שוב חלם, רץ, סיפר לאחיו. ובחלומו השמש והירח ואחד עשר כוכבים ליוסף משתחווים. ואחיו המקנאים הפכו לו לשונאים. באחד הימים יצאו האחים לראות את הצון, ראו את יוסף קרב עליהם מרחוק. אמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות, וביקשו להתנכל לו. הגיע יוסף אל אחיו, הם תפסו אותו, פשטו את כתונת הפסים מעליו והשליחו לבור. מרחוק ראו האחים ישמעאלים רוכבים על גמלים למצרים. העלו את יוסף מן הבור, לישמעאלים מכרו אותו. קנו הישמעאלים את יוסף מהאחים, שיהיה להם לעבד במצרים. לקחו האחים את כתונת הפסים אשר פשטו מיוסף, הטבילו הכתונת בדם של טורף, והביאו אל יעקב אביהם. אמרו האחים לאביהם, בעל חיים גדול וטורף פגע באחינו יוסף. יעקב התאבל על מות יוסף, בנו האהוב הקטן, הרבה זמן. יעקב לא ידע שיוסף חי במצרים.
קנה את יוסף מיד הישמעאלים, סריס פרעה, פוטיפר, ויוסף מצא חן בעיני השר. ראה פוטיפר כי כל אשר עושה יוסף מצליח נהדר, ואהב את יוסף. ונתן בידיו את ביתו, ונתן בידי יוסף את כל אשר לו. ונשלחה ברכה חיש לביתו ולשדהו של האיש אשר קנה את יוסף. משה בתיבה, כתבה ריקי זקן. וילך אמרם איש מבית לוי, ויקח את יוכבת בת לוי, ויתחתן איתה. הרתה יוכבת לאמרם, וילדה בן זכר. וגזרה במצרים להשליך ליאור המים את כל הולדים הזכרים של העבריים. הצפינה יוכבת את תינוקה עד כי לא ניתן עוד להצפינו. בנתה עבורו תיבת גומה עשויה היטב, והניחה בתוך התיבה את תינוקה בלב דואב. את התיבה הניחה יוכבת בידיים רועדות על שפת היאור. ואחות לתינוק היא מרים, מרחוק התבוננה באחיה התינוק הקט, אשר בתוך התיבה שט לו שט. נשארה מרים ליד היאור על התיבה לשמור ולדעת מה יהיה גורלו. הסתתרה מרים הקטנה, הסתתרה, התבוננה, ולפתע ראתה. זו בת פרעה, נסיכת מצרים, יורדת לטבול בנהר המים. ראתה בת פרעה את התיבה, בשקט התקרבה, ומצאה בפנים תינוק יפה עיניים, מבקש חיבוקים. מילדי העבריים זה, אמרה הנסיכה נרגשת, לחבקו אל ליבה, הנסיכה לא חוששת. ומרים, אשר צופה מרחוק, ניגשה אל בת פרעה. האם תרצה הנסיכה שאלך ואביא בשמחה לתינוק, אישה, מניקה? בת פרעה הסכימה, והביאה מרים את יוכבת, אמה. אספה האם את תינוקה לחיקה והניקה אותו כמצוות בת פרעה. אימצה בת פרעה את התינוק לה לבן, מביטה בו ומחבקת. משה יהיה שמך, אומרת. ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיו.
עשר מכות מצרים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים על המצרים עשר מכות. מכה ראשונה, דם. המים לדם הפכו, ומים נקיים המצרים לא מצאו. מכה שנייה, צפרדע. שרצו צפרדעים בכל גבול מצרים. מכה שלישית, קינים. קינים במצרים דבקו בכולם, בבהמה ובאדם. ובאה מכה רביעית, ערוב, חיות עורפות ברחובות. ומכה חמישית, דבר, מתו כל הבהמות. ועדיין פרעה לא הסכים לשלח מארצו את היהודים. ובאה מכה שישית, שכין, גוף כל חיה וגופם של המצרים, התמלא בפצעים. ומכה שביעית, ברד, ברד כבד מאוד במצרים ירד, ברד ואש מתוכו מתלקחת. ובאה מכה שמינית, הרבה, הרבה כבד, לפניו לא היה כן, ואחריו לא יהיה, ולא נותר כל ירק בעץ ובעשב השדה, את הכל אכלה הרבה. ופרעה לא שילח את בני ישראל. ובאה מכה תשיעית, חושך. נטע משה ידו על השמיים, ויהי חושך בארץ מצרים. חושך אפלה, איש לא ראה דבר, ופרעה לא אהבה את ישראל לשלחם. באה האחרונה במכות, מכה עשירית, מכת בכורות. ובחצות הלילה, כל בכור של המצרים, מאדם ועד בהמה, מת בדממה. המצרים צעקו עד מאוד ממכת הבכורות, וביקש פרעה מעם ישראל את מצרים לעזוב. האמין פרעה והתפעל מאלוקי אבות ישראל ובמשה שאמת בדברו, כי האל שלחו. שבועות, חג מתן תורה, כתבה ריקי זקן. נעשה ונשמע, אמרו בני ישראל בצל ההר. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה. בקצה ההר עמדו
המתינו למשה רבנו. ומשה רבנו ירד מהר סיני עם שני לוחות הברית חקוקים באצבע אלוקים. בקצה ההר עמדו בני ישראל נרגשים. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה. חוני המעגל, כתבה ריקי זקן. אדמה סדוקה, רק מטר יציל אותה, צמאה אדמה וגשם עין, שנת בצורת בינתיים. פנו ובאו העם אל איש צדיק וחכם, פלוני ואלמוני הגיעו אל חוני. התפלל וירדו גשמים. כולם יודעים תפילתו של חוני מרקיעה לשחקים. חוני התפלל יום וגם ליל, שיפתחו ארובות השמיים, שיבואו טיפות המים. אך הגשם לא בא, הקיף עצמו חוני במעגל ונשבע. לצאת כאשר תשוב הברכה, כאשר האדמה תהיה שוב לך ושמחה. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. אל תעצור את הגשם, האדמה סדוקה, החיטה נובלת. הווה גשם לכאן, הווה גשם בזמן. האדמה מתייבשת, אל תעצור את הגשם. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. התפלל חוני לגשם ברכה, כאשר לפתע צנחה טיפת מים אחת, את עיניו פקחה. טיפה ועוד טיפה הפכו למים גדולים, יורדים למרחבים, ממלאים נחלים. מתוך המעגל יצא חוני המעגל, לעוד גשם התפלל.
Thank you.